לוס אנג'לס או הוד השרון? הוד השרון. משחק או דוגמנות? דוגמנות. חופשה במקסיקו או בהאמאס? שם גם וגם. חוף ים או בריכה? בריכה. בגד ים, ביקיני או שלם? ביקיני. סרט, שאטר איילנד או חלון פנורמי? שאטר איילנד. אנחנו נלך עם סרטים בינלאומיים, הסרט החדש של אסתי גינסבורג, 12, או החדש של גל גדות, דייט לילי? לא ראיתי אף אחד מהן, אז צער. מכבי תל אביב או הלייקרס? מכבי תל אביב. סקורסזה או חיים בוזגלו? וואו, אני אמנע מלענות. וספורט אילוסטרייטד או שער בלעישה? ספורט אילוסטרייטד.